יוסף, כשאנחנו מדברים על חלק ממאבק הקרקעות, אנחנו מבינים בעצם שאתם עותרים לבגץ בעניין ההתנהלות הפלסטינית הערבית בנוגע לאותם קרקעות ופלסטינים שמוכרים קרקעות ליהודים. נכון מאוד, אז אני אסביר. העתירה שלנו מוכוונת נגד המנהל האזרחי. כמו שאנחנו יודעים, בחודשים האחרונים יש הרבה רעש סביב המנהל האזרחי והפעילות שלו, סמכויות שלו, מי אחראי עליו. המנהל האזרחי שהוא הגוף שאמון בפועל על כל הפעילות האזרחית שקורית ביהודה ושומרון, והחל מאוסלו בעיקר מה שקורה בשטחי C, מחלק בעצם החל מהסכמי אוסלו את כל נושא רישום מקרקעין לשני מחלקות. יש מחלקה שעוסקת ברכישת קרקעות על ידי פלסטינים, בעצם בעסקאות פנימיות ביניהם, ויש מה שקורה בעסקאות בין ישראלים. אממה, אנחנו יודעים שכיום כדי לרכוש אדמות ביהודה ושומרון, יהודים רוכשים דרך פלסטינים. העניין הוא שבגלל חוקים וחקיקה של הרשות הפלסטינית, יהודי שירכוש קרקעות מפלסטיני, אותו דינו של אותו פלסטיני הוא מיטה או עבודות פרך. כבר ב-2016 חשיפה שלנו בארגון עדכן על עזרא נאווי ופעילות של ארגון תאיוש עסקו בדיוק בסוגיה הזאת. כשאנחנו מתקדמים עם השנים, אנחנו מגלים שבאותה מחלקת רישום מקרקעין שבתוך המנהל האזרחי עובדים פלסטינים, תושבי הרשות הפלסטינית, עובדים כעובדי מדינה, שמצד אחד הם תחת מרותה של הרשות הפלסטינית ושל הביטחון המסכן, ומצד שני הם אמורים לתת את השירות בסוף לאותם ערבים שרוצים למכור קרקעות גם ליהודים. כשאנחנו מציפים את התופעה, מביאים את המידע גם לגורמי הביטחון, בסוף זה מגיע לידי מבקר המדינה. מבקר המדינה בעצם כותב דוח מאוד חריף באוגוסט 2020 כבר על התופעה הזאת בדיוק. כבר בדוח עצמו שבק שמתייחס לתופעה הזאת אומר שזה חייב להיפטר אינרנטית וחייבים להסדיר את כל הפעילות של פלסטינים בתוך המנהל האזרחי בצורה סדורה, גם מבחינה ביטחונית, גם מבחינת של מכרוז. והחל מאוגוסט 2020, גם בפרסומים שלנו, אנחנו בעצם במגעים מול המנהל האזרחי בלנסות להסדיר את הסוגיה. פנינו להם עשרות פעמים, גם בפניות ישירות, גם בפניות עקיפות, גם בחופש מידע, ולצערנו הם לא עושים את מה שנדרש מהם על מנת להסדיר את הסוגיה. שבוע שעבר, ביום רביעי האחרון, עתרנו לבית המשפט הגבוה לצדק בירושלים, שיסדירו את הסוגיה על פי ההנחיות של מבקר המדינה. כן, ואני מנסה להבין, באמת, עורך הדין אקרמן, כשאתם מדברים על ההסדרה של העניין הזה, איך לדעתכם, לשיטתכם, צריך הדבר לעבור באופן התקין והנכון שלו? אז אני אגיד, יש פה מספר עניינים. ראשית, יש פה בעיה ברוחבית הרבה יותר עמוקה בכל נושא של המנהל האזרחי, ושזה גוף צבאי שעוסק בסוגיות אזרחיות, שזה האם כל חטאת. מהותית היה נכון לפרק את המנהל האזרחי ולהעביר את כל הסמכויות האזרחיות שלו לידי גופים אזרחיים, בדיוק מה שחלק משרי הממשלה כרגע מנסים לקדם. העתירה שלנו לא מוכוונת לשם. העתירה שלנו היא הרבה יותר צרה, הרבה יותר מדויקת, ואומרת שכרגע, כפלסטר לסוגיה הזאת של פלסטינים שמדליפים מידע, אנחנו אשר חוששים להמשך הפעילות של מה שקורה לגבי קרקעות ביהודה ושומרון, יש צורך להסדיר במיידיות, שזה אומר מידע סדור מי עובד שם, אם זה אומר בידוק ביטחוני, אם זה אומר מכרוז, מנהל תקין בדיוק כמו כל עובד ישראלי אחר. כן. ובאמת אני חייב לשאול את השאלה הזאת. בסופו של דבר, אתם ארגון פרטי שצריך להתעסק עם הדברים שהם באמת אחד מענייני הליבה של מדינת ישראל, השליטה באזורי יהודה ושומרון. איך זה מרגיש לכם שאתם עושים את העבודה שמדינת ישראל צריכה לעשות, והרשויות הציבוריות והגופים הציבוריים צריכים לעשות בעצמם בלי העזרה שלכם? אז אני אגיד, מדינת ישראל וכל מה שקשור לטרור, לביטחון, היא הכי טובה. כשאנחנו צריכים לסכל פיגועים, מדינת ישראל היא חוד החנית של העולם בכל הסוגיות. בכל מה שקשור לתחומים אפורים, שזה בדיוק השאלה של מכירת קרקעות של פלסטינים לפלסטינים בעסקאות סיבוביות ליהודים, שזה קשור לארגוני BDS, שזה קשור לאנרכיסטים יהודה ושומרון שפוגעים בחיילי צהל. בכל הסוגיות האפורות, מדינת ישראל לא מצליחה להתמודד, וגופים אזרחיים כמונו וכמו גורמים אחרים נכנסים מתחת לאלונקה לטובתה של מדינת ישראל, ואנחנו נעשה כל שנידרש להמשיך לעשות את זה. טוב, אז נמסור לכם מכאן קודם כל את הערכה הגדולה שאנחנו רוכשים לכם על העבודה שאתם עושים, ובאמת נגיד לכם כל הכבוד על כך. עורך הדין יוסף אקרמן, היועץ המשפטי של ארגון עד כאן, תודה רבה לך שהיית איתנו כאן. תודה רבה, בוקר טוב. תודה, תודה. טוב, זה מעורר הרבה תהיות מחשבות, שלא לומר עוד שנייה להתפלץ ממה שאנחנו שומעים פה. ממש, אתה יודע, הוא אומר, מדינת ישראל הכי טובה כשצריך לסכל טרור, פחות טובה בדברים האפורים, אבל אני אומרת, ככה מסכלים טרור.
אם אתה לא מטפל בדברים האלה, אז זה קר פורה לטרור. זאת אומרת, ברגע שהם רגילים להפעיל אלימות ולהפעיל את כוח הזרוע כדי לקבל את מה שהם רוצים, ברגע שבן אדם משתולל בתחנת דלק ואין שם אף אחד שישים לו גבול, ברגע שיש טרור חקלאי וקוראים לזה טרור חקלאי במקום לקרוא לזה טרור, ברגע שאנחנו מבליגים על כל הדברים האלה, בסוף מה אנחנו מקבלים בפרצוף? ילד בן 13 שיוצא לפיגוע טרור, זה מה שאנחנו מקבלים. ואם אנחנו לא מבינים שכל הדברים האלה בהתעליה, וזה הכל בסופו של דבר הוא זה שקשור ומניע את הטרור, אז אנחנו לא עושים את עבודתנו נאמנה. מסכים לחלוטין עם הניתוח הזה, ממש כך. אמיר. כן, אני חושב שאני הייתי מגדיר את המצב אחרת. מדינת ישראל היא טובה מאוד בפעולה הטקטית, הצבאית, הטכנית. כמו שהוא אמר, סיכול טרור כטרור. כן. היא לא מבינה שעומדת מולה מערכה לאומנית דתית, והיא לא פועלת באותו מישור. בסוף המאבק הוא לאומי. ואנחנו רואים פה את כל הארגונים הפלסטינים וחלקים גם לצערי מערבי ישראל פועלים במערכה לאומנית כוללת שיש לה שיטות פעולה, השתלטות על קרקעות, פרוטקשן, טרור חקלאי, אובדן ביטחון אישי, והמדינה רואה עצים, מטפלת בכל אחד באופן נקודתי, אבל לא עושה את מה שהבינה לפני עשרות שנים, שזו מערכה, שהכלים שצריכים לטפל במערכה הזאת הם הכלים הציוניים. זה הכלים של התיישבות, זה הכלים של עלייה, זה הכלים של ישיבה על המרחב, זה כלים של שימוש באזרחים כחלק לצורך העניין מהתהליך, התיישבות כמרכיב כוח ביטחוני, כן? וגם של דיפלומטיה. והמדינה הפסיקה עם זה. כבר 30 שנה המדינה לא עושה ציונות. כל הקומה הלאומית נבלמה, וזה מה שצריך לשנות פה. צריך להחזיר את הקומה הלאומית הזאת, את המאבק הזה. וגם אמצעי מניע קולקטיביים צריך. זה דבר שחסר מאוד, כי כל עוד האוכלוסייה לא נפגעת, לא מדבר דווקא על פגיעה בחיים, הפגיעה ברכוש או פגיעה אחרת, כל עוד האוכלוסייה האזרחית שם לא נפגעת, אין לה שום תמריץ להפעיל לחץ על ארגוני הטרור או על המנהיגים שלהם, על כך שהם באים לרצוח יהודים. כן. אוכלוסייה, יש לה שם גדול מאוד במה שקורה כאן, ומנקים אותה. פה מחפשים רק את המחבל קצה. עד שאדם לא מרים סכין, הוא לא בהגדרת מחבל.